איזה כיף זה קולנוע. מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של ספיישל דיי. יום הקולנוע הישראלי יוצא לדרך בפעם הרביעית, ובמשך יום שלם ישודרו בכל בתי הקולנוע סרטים ישראליים ב10 ש"ח בלבד. אז אם אתם מתלבטים לאיזה סרט ללכת, אני יכולה לעזור לכם. סרט הראשון הוא פיגומים. אשר, ילד בן 17, תלמיד מופרע, לומד בכיתה עם עוד כמה ילדים שלא הסתדרו במסגרות אחרות. עד שמורה חדש לספרות נכנס לכיתה של אשר, הוא חושף לו עולמות חדשים, מה שנותן לרגשות וצדדים אחרים אצלו להיפתח. שלפתע המורה מתאבד, אשר יוצא למלחמה עבודה על כבודו של המורה, וחוצה גבולות שאין מהם דרך חזרה. אני מניחה שאם אתם בני 7 עד 12, כנראה כבר ראיתם את הסרט ג'סטה. אבל אם לא, הסרט מדבר על חבורת בני נוער שמפתחים אפליקציה שמזכה אותם בתהילה ומקפיצה להם את המניות. אלא שככל שמצליחים יותר, הצהרות באות בגודל המתאים. מכתוב. צמד עבריינים ניצל מפיצוץ במסעדה והולכים לומר תודה בכותל. מאוחר יותר הם מחליטים להגשים את משאלותיהם שאנשים שמו בפתקים בכותל. אך דרך הגשמת משאלותיהם של האנשים הם נאלצים להתמודד לראשונה עם סודות ומשאלות הלב שלהם עצמם. כמעט מפורסמת. שיר כרמי זוכה לתהילה מן ההפקר, כאשר אחיה הגדול תומר מצליח בתוכנית מוזיקלית, מה שהופך אותה לאחות של. אלא ששיר משתנה בגלל התהילה, וגם תומר עובר לחצים בתוכנית, ונאלץ לעבור על כמה מהעקרונות שלו. טוב, אז זה היה הסרטון שלי להיום, מקווה שנהנתם ושעזרתי לכם להחליט. אז ביי חברים, ונתראה בסרטון הבא.